שלום לכם חבר'ה, שלום לכם. מצווה גדולה, גדולה בחיים שלי. חבר שלי רפי הזמין אותי לצלם משהו מאוד מעניין וקדוש. ורפי עכשיו בכל רם יספר לכם על זה. בעזרת השם, בעזרת השם זכינו בדבר גדול. בהכנסת ספר תורה, ספר תורה שני, שכששאלו אותי מי יבוא לצלם, אני ידעתי. כן. ורומן יחד איתי, אנחנו הלכנו לצלם הכנסת ספר תורה שאותה תרמה גברת מירי זמיר. מכירים? זוכרים? מלכת היופי? שנות ה-60, 70? ובכן, היא תרמה ספר תורה שני להקליט באמצעות הרב חיים מלכה. אנחנו ליווינו את כל התהליך. בדרך כלל הכנסת ספר תורה זה מתחיל משהו כמו אחרי צהריים ונגמר ככה בערב, אחרי ערבית ודברי תורה וכו'. אבל הפעם זה היה משהו מאוד מיוחד. משהו מאוד מיוחד, זה ספר שהיו לו סדרה של תחנות. אתם תעקבו אחרינו, אתם תראו. זה התחיל ביציאה מחיפה, זה התחיל במפגש בטירת צבי, יחד עם התורמת, מירי זמיר, עם הבת שלה, עם הנכדים, ובמעגל של רוקדים, אתם תראו איזה שירה עוצמתית, יוצאת דופן של נערים מבני הבית ספר שם, הישיבה החקלאית, אחר כך בתוך הפנסיון, וגם הנגנים של הכינור. והאקורדיון, והילדי הגן שם, ואני אשכח אותם עם המטפלים ומטפלות בטיפול מסור, ומירי, שכל כך נחושה, שהיא אומרת, אתם תשמעו אותה אומרת, שאם הייתה יכולה, תרמה ספר תורה שני, הייתה תורמת חמישה. כן, כן, חמישה. ובכן, אז אחרי התחנה הזאת של טירת צבי, קיבוץ טירת צבי של יד בית שאן, אנחנו המשכנו לנהריה, אל הרב רבי דוד. רבי דוד הלאו זהו רבי דוד אבו חצירה שליטה מנעריה, שהוא השלים עוד בתורה בשמחה רבה, ובכל, גם את התחנה הזאת פקדנו ועברנו אל עתלית. בעתלית היינו בביתו של הרב חיים מלכה, שהוא איש הקשר לעניין הזה, התורם, המטרים, רב חסד. ושם השלמנו תפילת מנחה וערבית עם דברי תורה של רבנים ואישי ציבור גדולי ישראל, גדולים בישראל. וכמובן הכל בחסות מירי, מירי והציבור. עכשיו בכמה מילים שאני ראיתי, ובשבילי זה יהיה פעם ראשונה, כאילו, כן? ראיתי כזה דבר מעניין. רב דוד כתב אות, נכון? נכון, הוא השלים אות, כן. הוא השלים אות, וזה במסורת ככה, כן? במסורת ככה, שבסיום של ספר תורה, אז נהוג לכבד מכובדים או תורמים, בהשלמת האותיות האחרונות של הספר תורה, שספר תורה איננו שלם אם אות אחת חסרה בו, אם אות אחת אינה שלמה בו. כשאני שאלתי סופר, מי שעשה ספר, כמה זמן בערך לוקח לכתוב ספר, מה הוא ענה לי? 10 חודשים בערך. 10 חודשים שנה? כן. כן. וכמה עלות בערך של הספר הזה? זה כ-100,000 שקל פלוס מינוס, אם מהדרים גם כן בכיסוי, אז יכול להגיע אפילו עד ב-120,000 שקל. אתה אמרת לי שכיסוי הזה עושה איזשהו בנרם... אומן. אומן מאיפה? מאקו. מאקו, והוא? ערבי. הוא ערבי, משהו מעניין מאוד. ועכשיו שאלה אליך, ספר הזה כותבים על פרקמנט מאוחד ויש דברים מיוחדים? כן, ספר נכתב על קלף עם דיו מיוחד, תלת מימדי, לכן אפשר לעשות הדפסה או משהו כזה, ולכן הכתיבה אורכת זמן, ולכן המחיר הוא כזה. מה שאני ראיתי כבר, אתה סיפרת שאנחנו אחרי רב דוד זזנו לכיוון של העתלית. נכון, ביתו של הרב חיים מלכה. חיים מלכה. כן, ושם השלמנו את האותיות ועם דברי הרבנים, דברי תורה. כן, משהו היה מעניין אותי, כי אני הייתי באיזשהו כזה אלם. זה פעם ראשונה שאתה ברוע כזה, נכון? פעם ראשונה, ומה זה מכרז? מכרו אותיות? כן. מה זה כזה? תספר בבקשה לקהל שלנו. הרוע זה... להכניס ספר תורה זה בעצם, לא מכניסים אותו סתם ככה, כמובן שזה מלווה במסיבה. ועם מסיבה יש לו הוצאות. יש לו הוצאות, איך מממנים את ההוצאות? במכירת האותיות. ובעצם זה, כל הציבור גם משתתף בזה שהוא קונה, הוא משתתף גם כן בספר עצמו, יש לו זכות בספר עצמו. וההכנסות הן קודש לעניין של הכנסת ספר תורה, והיתרות שמזה, להחזקת בית המדרש שם, שזה דבר גדול. בידיו של רב מאוד צנוע. כמה עולה בערך אות? אות?
זה הציבור מחליט. נו, לדוגמה, אתמול שמעתי 150 שקל היה סטארט, כן? סטארט של המחיר, והגענו בערך עד 500, שבסוף ככה פלוס מינוס יצא 7,000 שקל, 8,000 שקל, פלוס מינוס אני לא יודע בדיוק. וזה כאילו לפי תורה הכל, או שזה מסורת? זה מסורת שהכל מכבדת את התורה ואת העוסקים בה ואת התורמים והמסייעים, הכל מכבד, הכל לשם שמיים. מה זה נותן לבן אדם שאוסיף עוד? הרגשה טובה. הרגשה טובה וזהו? זה לא מצווה? הרגשה טובה והיא ידיעה שהספר הזה יש לו יד בו. דווקא אני חשבתי שנותן זה מצווה. זה מצווה. הנה, אני יותר נכון ממנו, כי הוא מקיפה ויודע טוב מאוד, אני פחות יודע. יש לי מצווה ויש לי זכות. כל הדרך רבי חיים אמר לי שיש לי זכות, יש לי זכות. רומן, זכית, זכית. במה אני זכיתי? אתה זכית בלהיות בשותף, בתהליך, בסיפור הזה, בליווי הזה של הספר, מחיפה, לטירת צבי, עם כל מה שיש שם. ואחר כך לראות את הדבר הזה, לראות את התורמת, להכיר אותה, את המשפחה שלה, ומשם אחר כך לרבי דוד, שאתה נראה גם כמו לא ראית אותו. מעולם לא ראיתי, ועכשיו אני לא מבין, זה כאילו כל כך קשה להתקבל עם הרב הזה? לא קשה להתקבל, צריך לדעת, אבל זה לא היה לך אפילו בתודעה. הבנתי, זה פשוט הזמינו אותי, שזה לא אני באתי, זה הוא הזמין אותי דרך אנרגיה, כן? דרך אלוהים. הקדוש ברוך הוא. בוודאי, הקדוש ברוך הוא אומר שכל מקום ששני יהודים נמצאים בו, יש להם משהו לעשות. ויהודי שמגיע למקום, זה כנראה ודאי לעשות מצווה, משהו טוב ליהודי אחר. עכשיו תגיד לי, אחרי שכבר מכרנו אותיות, אנחנו כבר המשכנו תהלוכה של הכנסת הספר בשירים ובמחולות ובריקודים. אתם תשימו לב בסרט, שהריקודים של הבוקר, של טירת צבי, הם שונים מהריקודים של הערב, של הטלית. גם המנגינות והשירים. למה ככה? וזה אומר עוד יותר את אחדות ישראל. כן, שמעתי כזה שירים בקצב, וכל הטלית היה רוקד, ואנשים מהמרפסות שלהם הסתכלו, חגגו. כזה הרגשה נעימה שכל הטלית היה שם. ודאי. לא היה כמובן כל אתלית, אבל הרגשה הייתה שכל הצוות, כל אתלית היה. ותגיד לי עכשיו, במה הסתיים כל הסיפור שהייתה כבר הכנסה של הספר, כן? כן, ודאי, הכנסה של הספר אל ההיכל, אל ההיכל בבית המדרש של הרב דוד ממן, שמגיע שם עם מרחסים כל יום, כל יום, ויש לו תלמידיו, לומדים איתו, עוברים על התורה, על משנה, על גמרה, על מוסר, דברים מדהימים. האטלית מאוד מיוחדת בזה. כדאי להיות שם באטלית. ואני מגיע כבר לסוף הרעיון עם הרפי, שבן אדם, בגלל הזכות רפי, אני הגעתי לכל האירוע הזה. תודה רבה לך רבי חיים. תודה רבה לך רבי דוד, שבן אדם הזה יצא, ויצא לי לעשות איתו סלפי, ואמרו לי ש... רבי דוד אבוחצירה. רבי דוד אבוחצירה לא אוהב להצטלם, ואני זכיתי בכזה שנייה לעשות צילום. תודה רבה לכל מי שהשתתף באירוע הקדוש הזה, וקודם כל, וקודם כל, למירי ולמשפחה הכי מקסימה שראיתי, הכי יפה, שראיתי בעולם, שתהיו בריאים, תהי בריאה, וקדוש ברוך הוא כל יום יעזור לנו. אמן. אמן.